אנחנו מתחילות. אז היי חני, כמה זמן אנחנו כבר רוצות להיפגש ולעשות משהו ביחד, נכון, נכון. והנה, אנחנו מצליחות. אני אעשה אותך הוסט, אני אעשה אותך על בועז רות, כן? רגע, אני אחליף אותה באמת בועז את ה... רות. לעשות אותך על בועז רות? כן, אני אשנה את זה. וגם על המצלמה אפשר לעשות? כן, רגע, תכף נראה. את רוצה כבר או שנעשה קודם כל נשוחח קצת ואחר כך? אפשר אחר כך שתעביר את זה, שאני אפתח אז את ה... תשחררי אותי מההוסט. איך עשינו את זה? תשחררי את עצמך, זאת אומרת. כן, שנייה. רגע, אני אעשה ריקליים, סליחה, אני אעשה ריקליים. אוקיי, כן. אוקיי. אז אנחנו קצת נדבר, קצת תספרי על עצמך, קצת תציגי את עצמך, וקצת ככה נעשה צ'יט צ'אט כזה, ואחר כך אנחנו נלך לעשייה, כי את הכנת לנו היום איזושהי פעילות, ואני, בא לי לשמוע ולראות מה את עושה, כי אני כבר עוקבת אחרייך בקבוצת וואטסאפ, שפתחת, ואת כן, מלמדת כל מיני עבודות, לעשות עבודות פשוטות שמביאות הרבה שקט, נכון. וגם בא לי שתלמדי את האנשים בקהילה, את השיטה של הנשימות שלך, זה מאוד עוזר. כשאנחנו בלחץ, אני עושה את זה בעצמי, ראיתי מה את עושה ואני עושה את זה בעצמי, וגם ככה אני אספר לך ולמי שנמצא איתנו סוד, זה שאני בין היתר מתנדבת, רגע, אני אשים אותך גם בפינק, שנוכל לראות את שתינו. אז אני מתנדבת במה שקוראים צו גיוס למאמנים ומטפלים, כן, ואנחנו עושים משמרות 24/7 לאנשים שזקוקים לדבר. אנחנו עזרה ראשונה, ואחד התרגילים שאנחנו מלמדים בשביל לקרקע, זה גם להריח פרח ולנשוף מקש, וגם לעשות את שאת הולכת ללמד, ומאוד שמחתי, אמרתי, איזה כלי שהוא פשוט, שהוא זמין, שהוא נמצא לנו כל הזמן לידינו, לא צריכים שום דבר חוץ מאת הגוף שלנו, כן. ולמצוא את הקרקוע, את המרכז ולהירגע. אז חנילה, שלנו, חני הידידה שלי הטובה, דברי אלינו. קצת תציגי את עצמך, כן. ויאללה, נצא לדרך. אז קודם כל אני באמת שמחה להיות פה שזה יצא לפועל, המפגש הזה בינינו. אז ככה בכמה מילים, אז אני עוסקת בעצם באימון אישי, בעיקר מלווה נשים. אני עושה את זה בשילוב, גם בשיח, אבל אני משלבת גם את עולם האומנות. ההתמחות שלי היא באימון טיפולי באומנות ובפסיכותרפיה באומנות. את בעצם זה פסיכותרפיסטית, מטפלת באומנות. נכון, אני מטפלת באומנות, אבל אני אוהבת את היישום מהעולם האימוני במקום הזה, פחות מהעולם הטיפולי. אני רוצה לשאול אותך שאלה, בדרך כלל אני מכירה תרפיסטיות באומנות, הן עובדות עם ילדים, את עובדת גם עם מבוגרים. אני עובדת עם מבוגרים ואני עובדת גם עם ילדים, גם עם ילדים. אני עובדת עם ילדים פחות בצורה פרטנית, אלא בתור קבוצה. אני מאוד מאמינה בקבוצה, אני מאמינה בכוח של הקבוצה, ואני עובדת איתם באיזושהי טכניקה שפיתחתי, שמתבססת על היומן הוויזואלי. אני לא יודעת אם יצא לך להעמיק מדהים. בטכניקה. אוקיי, אז בעצם את המקום הזה, את עבודת הנפש, מה שנקרא, מיישמים בתוך היומן, באמצעות האומנות. אולי תזכירי אחר כך קצת, תגידי קצת מה זה יומן ויזואלי. אז באמת יומן ויזואלי זה יומן, כמו שכשהיה לנו ילדים, יומני היקר, זה בדיוק העניין, רק ששם לא חייבים להיות ישירים או להתבסס על מלל בשביל להביע את מה שיש, אלא עובדים יותר על השלכה, על סימבוליזם, על דרך סמלים תמונות. פועלים, דרך תמונות, דרך יצירה, משלבים גם מילים, אבל בעצם עוסקים בנושא בצורה עקיפה. אז יש פה את האלמנט של העבודה של האומנות, שאנחנו יודעים שהאומנות היא כלי ריפוי לנפש, היא מאפשרת כמו בעצם, לעשות קולאז'.
קולאז' זה חלק בדיוק, קולאז' זה איזשהו טכניקה שבאמצעותה באמת אפשר להביע דברים ולעבוד בזה, יש עוד המון טכניקות שכל פעם, כל מפגש, אני עובדת גם על איזשהו נושא אחר, ואנחנו מביאות את זה באמצעות היומן. והיופי הוא שבעצם היומן הזה מלווה אותם גם כל השבוע בבית, כך שאם יש איזשהו הדהוד או משהו, הם עצמם יכולות להמשיך וליצור בתוך היומן. אז זה מה שאני עושה ככה עם ילדים, וחלק מהעניין זה לאור המצב שאנחנו בעצם נקלענו עליו, ככה אפשר לומר. הטכניקה הזאת שאנחנו נדבר עליה היום היא בעצם טכניקה פותחת אצלי בסדנאות, ואני מצאתי אותה אחרי שהעברתי אותה כמה פעמים מאוד חביבה ומאוד מעלת חיוך ומאוד מחברת, ולכן החלטתי לחשוף אותה ולעודד עוד אנשים להשתמש בה, כי מעבר לאלמנט ההרגעה זה פלטפורמה מעולה לחברות ולשיח בין הדמויות שבעצם נמצאות סביב הטכניקה הזאת. אז זה ככה בגדול. מקסים. ואת אימא, והילדים שלך בבית עכשיו בתקופה הזאת, והאיש שלך במילואים. כן. ואת מתפקדת, וגם מאמנת, וגם עובדת עם הילדים, וגם מאמנת את האנשים, את המתאמנים שלך, שזה באמת מדהים. אז יש לנו הזדמנות לקחת רגע פסק זמן איתך, ולקחת אוויר. ממש לקחת אוויר. ולהתנסות. כן. יאללה. אז לפני שאנחנו בעצם נתחיל ככה לדבר על הטכניקה, אני רוצה לעשות איזושהי בריף קצר על הטכניקה הזאת, ואיפה היא נוגעת. אני רק אגיד שהפעילות הזאת היא בעצם מתבססת על חווייתיות, מתוך הרעיון שכשאנחנו עושים משהו ואנחנו חווים אותו כחוויה טובה, אז קל לנו להטמיע אותו ולשחזר אותו, ובטח ובטח שהטכניקה הזאת היא כלילה וזמינה. אז אני ארצה רגע לשתף את המצגת שהכינו אותי מראש. אני יכולה ככה לעשות לשתף? תבדקי שאת יכולה. אוקיי. אחלה. את רואה את המצגת? כן. מעולה. אז לטכניקה הזאת, אני לא המצאתי אותה כמו שאמרת, את התעסקת גם כן בחמ"ל בסיפור הזה של נשיפת פרח ונשיפת קש, זה מתבסס בעצם על זה. אני מוצאת את הטכניקה הזאת מאוד מאוד קסומה, ולכן קראתי לזה קסם הנשיפה, מכיוון שבעצם הקסם מתחיל בנשיפה עצמה. אוי שיט, רגע, עשיתי טעות, רגע. רגע.